ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון, אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. וימות אלימלך איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה. ויישאו להם נשים מואביות, שם האחת עורפה, ושם השנית רות, וישבו שם כעשר שנים. וימותו גם שניהם מחלון וחיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. ותקום היא וחלותיה, ותשוב משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד אדוני את עמו לתת להם לחם. ותצא מן המקום אשר הייתה שמה, ושתי חלותיה עמה. ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה שובנה אישה לבית אמה. יעש אדוני עמכם חסד, כאשר עשיתם עם המתים ועמדי. ייתן אדוני לכם, ומצאנה מנוחה אישה בית אישה. ותשק להן, ותישאנה קולן, ותבכינה, ותאמרנה לה, כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שובנה בנותי, למה תלכנה עמי? העוד לי בנים במעי, והיו לכם לאנשים? שובנה בנותי, לכנה, כי זקנתי מהיות לאיש, כי אמרתי יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש, וגם ילדתי בנים, הלהן תסברנה עד אשר יגדלו, הלהן תעגנה לבלתי היות לאיש, אל בנותי, כי מר לי מאוד מכם, כי יצאה ויד אדוני. ותישאנה קולן, ותבכינה עוד, ותישק עורפה לחמותה, ורות דבקה בה. ותאמר, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה, שובי אחרי יבימתך. ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך לשוב מאחרייך, כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהייך אלוהי, באשר תמותי אמות ושם אקבר. כה יעשה אדוני לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. ותרא כי מתאמצת היא ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה. ותלכנה שתיהם עד בואנה בית לחם. ויהי כבואנה בית לחם, ותהום כל העיר עליהן, ותאמרנה, הזאת נעמי? ותאמר עליהן, אל תקרנה לי נעמי, קרנה לי מרה, כי המר שדי לי מאוד. אני מלאה הלכתי, ורקם השיבני אדוני, למה תקרנה לי נעמי? ואדוני ענה בי, ושדי הרע לי. ותשוב נעמי, ורות המואביה, חלתה עמה, השבה משדה מואב, והמה באו בית לחם בתחילת קציר שעורים.